נמצאת איתנו באולפן לקראת הגרלת הלוטו גברת אהובה שעשוע, שהיא עוסקת בקריאה בקלפים, והיא יכולה לעזור לנו למצוא אולי את המספרים של הלוטו שאנחנו מנסים לפענח כאן. בוקר טוב, מה שלומך? בוקר טוב, ברוך השם. יש לך איזה מספרים בשבילנו? קודם כל, יש לי הפתעה לקהל הקדוש. היום לא נראה לי שמישהו יזכה. איי, איי. גם היום אין זוכה? זאת אומרת, חבל על כסף, אל תשקיעו, כי גם ככה הסיכויים קלושים. לפי מה את קובעת את זה? תחושת בטן, אבל הבאתי פה גם את הקלפים שלי בשביל העין של הצופה בתום הצג. ומה עם פרס במקום השני, שהוא גם שווה משהו? לדעתך יהיה משהו בתחום הזה? יכול להיות, יש סיכויים של 40%. אבל אני רוצה לומר לכם משהו. אם יש מישהו שיכול להחזיר את הסיכויים של האחד למיליון אפשרויות, שיעשה את זה. מי ששינה את זה לאחד ל-18.5 מיליון אפשרויות, הוא מאוד מקשה. את זה אנחנו יודעים גם בלי האינטואיציות החזקות שלך. אז את אומרת שהיום אין לנו. אז לא סתם מילאתי אותו? סתם רצתי ו... חבל על הכסף. אני לא מילאתי. אז באיזה תחום?